הפריות, כשבלי תתעוררה קרה לה משהו נורא, דבר שאי אפשר להסביר. היא הגיעה הנה ובמקום לשמוע שיר, המילים רק נכנסו לקיר. למה היא לא שומעת רסל? רסל היא לא שומעת כלום. צריך לשיר לשיר. למה היא לא שומעת רסל? רסל היא לא שומעת כלום. אוהב של הבריאות, יכול להיות אוהב של הבריאות. תמדוד לה את החום ותתכנן רוחמי, כי לרפא צריך עכשיו החבר המתוקי. אל תעצור עד שתשמע אותנו, עצור עד שהיא תשמע. אל תעצור עד שהיא תשמע אותנו.